אתם מאזינים לפולקאסט, פודקאסט רעיונות עם הדמויות הבולטות בתעשיית קפה הספיישלטי הישראלית. מטרת פולקאסט היא בראש ובראשונה לקדם את תרבות קפה הגל השלישי בישראל ולתת במה לאנשים שעושים את זה הכי טוב שיש. לא הרבה יודעים, אבל תעשייה זו מלאה בסיפורים מדהימים של אנשי מקצוע מכל קצות הקשת, ואנחנו ניפגש כאן לשיחה עימם על קפה כמובן, אבל גם ובעיקר על הסיפור האישי והייחודי שלהם העומד מאחוריו. איתנו היום דמות מיוחדת במינה, שעברה אולי בכל תחנה אפשרית בתעשיית הקפה, החל מפיתוח עסקי ושיווק במפעל קפה, דרך יבוא קפה, הסמכה של קיו-גריידר, ואפילו עבודה בחברת סטארט-אפ לפיתוח קפה מתורבת, פשוט הכל. שלום לך ראד. שלום שלום. ברוך הבא. תודה ותודה על ההזמנה. כמה כיף שאתה כאן. הדדי. טוב, אז ראד, לא הרבה יודעים, אבל אתה בא מהיסטוריה משפחתית של קפה. 3 דורות של עוסקים בקפה. אז בואו ככה, תציג את עצמך אז אני ראד, נחלי, כמו שאומרים השם מחייב. אז אני נולדתי לתוך קפה. כנראה שגם ינקתי קפה כאילו מה שהייתי תינוק קטן. אני דור שלישי של משפחה שמתעסקת או התעסקה בקפה ומתעסקת בקפה כל הזמן. נולדתי לתוך מפעל וקו ייצור וקאפינג שאבא שלי עשה בסלון מגיל מאוד מאוד צעיר, וזה בעצם זה הסביבה שגדלתי בה, וזו הסביבה שאני נמצא בה גם היום. אז כן. אז בוא נשמע ממך על הסיפור המשפחתי של המפעל, נכון? זה הכל התחיל מסבא שלך? מסבא, כן. אז זה הכל התחיל עם סבא בשנות ה-60 המאוחרות. סבא היה נהג מונית בחיפה, בהדר. אז קפה היה בחברה הערבית משהו שהוא מאוד מאוד מסורתי. אז כל בית התגאה שהוא קלט את הקפה בעצמו, ולכל אחד היה את הקפה הכי טוב. וואלה, איך הם קלו את הקפה דרך אגב? היו קולים אותו בבית, או על מחמסה קטנה, שזה כזה מין טוב קלייה כזה ידני שהיו שמים על גז, או שאפילו היו קולים את זה על מחבת או בתנור, כאילו כל אחד היה לו את הוורסיה השונה של איך הוא קולה את הקפה שלו. וסבא שעבד בחיפה בהדר כנהג מונית, היה שם איזה בית קלייה ליד, של דווקא חבר'ה עיראקים, והוא התחיל להתעניין באמת מה זה לקלוט קפה כזה במין בית קלייה שקלה קפה, משהו שלא היה באמת קיים בחברה הערבית דאז. ולאט לאט בהפסקות, בזה שלא היה נוסעים, אז הוא היה נכנס לי שם, מלמדים אותו איך קולים, איך עושים, ולאט לאט הוא התחיל לקלוט קפה כזה בבית, ולמכור כזה לפמילי and friends, מה שנקרא היום פמילי and friends, אז הוא התחיל למכור אתה יודע, למשפחה, לחברים, לשכנים. ואת הקפה הוא קנה... את הקפה הוא קנה אתה יודע, מסוחרים כאלה שהביאו קפה. כל הזמן קראו לזה קולומביה, כי כל קפה ערביקה בזמנו היה נקרא קולומביה. עד היום מלא אנשים בחברה הערבית קוראים לקפה ערביקה קולומביה, כי זה בעצם מה שהיה, וזה באמת מה שזה ממשיך. אפשר להרחיב על זה אולי בהמשך. אבל אז הקטע החברתי הזה של לקנות קפה מוכן ממישהו בחברה הערבית לא היה באמת קיים. ובאמת זה היה איזשהו משהו חדשני, כי סבא זה היה טרנדים שמשתנים בחברה הערבית, פתאום לאנשים יש פחות זמן כי הם עובדים יותר, פתאום אנשים פחות בבית, אז גם אין מי שבאמת יקלט את הקפה בבית, ולאט לאט האירוע הזה של לקלוט קפה בבית ולמכור לחברים ולמשפחה, נהיה כזה בית קלייה קטן בשפרעם, והבית קלייה הקטן הזה התחיל לקלוט קפה, התחיל לקלוט פיצוחים, ולאט לאט גם אבא שלי נכנס לתמונה, וזה בעצם הנקודת מפנה שבעצם העסק הזה הפך להיות עסק. ממשהו קטן שעושים למשפחה וחברים. לקלוט ביד קילו קפה כזה על גז, לבאמת מפעל שהוא אחד החדשים ביותר במזרח התיכון, עם אוטומציה ובקרת איכות ברמה הכי גבוהה. אבל אתה יודע, זה לא ביום אחד, זה תהליך של כמעט 50 שנה. בדיוק, עשרות שנים. וזה בעצם החיבור הראשוני שלי לקפה, זה. כאילו, אני נולדתי לתוך זה, אני זוכר את עצמי בתור בן 5-6, על השיש בבית, במטבח, אבא שלי עושה קאפינג סשן. רגע, ונתנו לך לשתות קפה? כי אתה יודע, הרבה פעמים בגיל צעיר אומרים. וכן, הייתי שם כיסא, כי לא הייתי מגיע לשיש, ותואם קפה עם אבא. כאילו, זה שכאילו, לא נותנים קפה,
הכל בסדר, כאילו טעמתי והרקתי, ובאמת, אני זוכר את עצמי עושה קאפינג סשנים עם אבא בגיל 5-6 אפילו, שאף אחד באמת לא ידע מה זה קאפינג, ואף אחד לא באמת עשה קאפינג, כולם היו קונים קפה, כל מה שהיה זמין אצל כל מיני סוחרים וכאלה, אז אבא באמת לקח את זה צעד אחד קדימה, וכבר משנות ה-90 הוא היה מטייל במדינות קפה, פוגש חקלאים, פוגש ברוקרים גדולים, בשביל באמת להביא את החומר גלם הכי איכותי, וגם את החומר גלם הכי זול, כי פתאום הוא יכול לקנות את זה first hand, ולא עכשיו מאיזה סוחר שנמצא פה בארץ, וזה באמת הייתה אחת מנקודות התפנית שהיו לעסק, כי פתאום אתה מי קונה קפה שכולם גם קונים מכל מיני סוחרים מקומיים, אתה באמת שולט באיכות שלך, ואתה עושה קאפינג בשביל לבחור קפה, וזה כבר נעשה בשנות ה-90, אז כאילו זה לא משהו שעושים היום. רגע, ואיזה סוג קפה שתיתם בבית? כלומר, גדלת על קפה בתצורה של קפה שחור? גדלתי על קפה שאני אוהב לקרוא לו קפה ערבי, קצת שונה נגיד מקפה שחור שכאילו אנשים מבשלים היום בכוס עם מים חמים ובוחשים. אז מה זה אומר? זה קפה שמבשלים בפינג'אן, למרות פינג'אן בערבית זה כוס קפה, זה לא הכלי שעושים ממנו את הקפה, הכלי עצמו קוראים לו גלאי, אבל בעצם זה קפה שמבשלים על אש קטנה, נותנים לו קצת להתבשל בתוך עצמו, ורק אז מחכים דקה, 2, 3, עד שהקפה באמת שוקע למטה, ואתה שודד בעצם רק את הנוזל שנוצר לך מעל. זה הקפה שגדלתי עליו, זה הקפה שהכי כיף לשתות, כי זה קפה שאתה תמיד שותה אותו גם עם אנשים, כי הפינג'אן הזה הוא גם ל5-6 אנשים לפעמים, ואז אתה מכין כמות, ואז אתה מוזג ואת השיחה, ועל הבוקר ובערב ואחרי ארוחה, ובאמת זה גם, יש בזה איזה משהו שהוא גם מאוד מאוד חברתי, של לעצור שנייה, לשבת, לדבר על כוס קפה, וזה באמת זה מאיפה שזה הגיע, ולאט לאט זה צמח להיות מפעל קפה מאוד גדול, ובשביל שזה יהיה מפעל קפה מאוד גדול, אז צריך באמת לשלוט בזה מכל מה שקשור. אז בדיוק, בוא נצלול, תכניס אותנו קצת לנבחי העולם הזה של מפעל קפה. א', מה זה אומר בכלל מפעל קפה? כן. הרי זה בית קלייה בסוף, נכון? בבתי קלייה אולי אנחנו מכירים, אבל איך זה נראה מפעל קפה? ובאמת, מה אנשים לא יודעים על המורכבות שיש למפעל קפה מהסוג הזה? אז אני חושב שהתפנית הכי גדולה שהייתה, שאבא בשלב מאוד מאוד ממש בהתחלה של האירוע הבין שבשביל להפוך למפעל קפה אתה חייב קודם כל לנרמל מלא תהליכים, לבנות אותם לפי פרוטוקולים מסוימים, בשביל שיהיה לך תמיד את האחידות בקלייה, אחידות בטעם, בפורמולה, בנוסחה שאתה עושה, בתהליכים שהעובדים עושים במפעל, כי מה לעשות, בסוף קפה זה טעם נרכש, ואם אנשים מתרגלים לטעם מסוים, אתה חייב כל הזמן לתת להם את כלומר, העקביות זה הדבר הכי חשוב. עקביות זה שם המשחק בקפה שהוא מסחרי לפי דעתי, אם אתה רוצה באמת להפוך למפעל שמייצר באחידות, בדברים שהם קבועים ולא משתנים, ואז אני אוהב שנייה לחשוב על זה כמין נוסחה כזאת מתמטית. לחשוב שקפה בסוף זה פרי, ופרי ועצים נותנים לנו כל שנה מה שהעץ בא לו לתת. אז לבוא ולהגיד, אני שם קולומביה, גואטמלה, קוסטה ריקה בתוך התערובת שלי, כי איש קפה שגדל במפעל, זה לא אומר כלום. כי כשנוסעים לקולומביה, אתה הולך מחווה לחווה באזור ווילה, שבמרחק של איזה 200-300 מטר אחד מהשני, אתה יכול לקבל פרופיל טעם שונה לגמרי, כי גם החקלאי ואיך הוא איבד את הקפה משפיע, וגם הזנים, וגם הטרוואר שמסביב, וכל הדברים באמת משפיעים. ואתה צריך לנרמל את התהליכים בשיטה, שאתה כל הזמן במסע חיפוש לפרופילי טעם של קפה, ולא של זנים או של מדינות, בשביל שהפורמולה שלך שאתה משנה כל הזמן, אבל בסוף אתה תקבל את התוצאה קבועה. כי אם משתנה לך הטעם, ואתה מפעל קפה גדול, ואנשים יתרגלו לטעם, אנשים יתחילו להתקשר ולהגיד, חבר'ה, משהו השתנה בקפה שלכם. כאילו, משהו לא בסדר. זה נקודה סופר מעניינת, כי למעשה זה בדיוק הפוך מקפה ספיישלטי. נכון? כי בקפה ספיישלטי המטרה היא דווקא הגיוון, ואולי לפעמים החוסר... בעולמות של הספיישלטי אתה מחפש תמיד את המעניין, את המסקרן, ואז שנמאס אז עוברים הלאה, ואתה מנסה עיבודים שונים, וגם אם זה לא העיבוד הכי טעים, אבל אתה ניסית, ואתה אחרי זה הולך לאיזה עיבוד אחר, ולזנים אחרים. ופה אתה מחפש את האחידות, את זה שזה קונסיסטנטי כמה שאפשר, למרות שבסוף
אתה לא יכול לעשות את זה 100%, ואני כטועם קפה יודע שלפעמים הפורמולה הייתה באמת קצת משתנה, אבל גם הטעם היה קצת משתנה, אבל אתה משחק כזה בדברים שזה באמת לא באמת מורגש לאנשים ששותים את זה בבית, אבל זה השוני מהספיישלטי, כי בספיישלטי אתה עובד בלוטים קטנים, אתה עובד בזנים מיוחדים שאתה גם מתחלף כל הזמן, הרשימה שלך מתחלפת כל הזמן, ואתה חייב שיהיה לך כמה שיותר בקרת איכות, וזה שם המשחק. אתה בונה מערך שהוא מסתמך על שיפמנט סאמפל ואופר סאמפל, אז בעצם אתה קונה לפי אופר סאמפל, ואחרי זה האופר סאמפל הזה אתה צריך לקבל עוד שיפמנט סאמפל, או פרי שיפמנט סאמפל, ואז אתה תואם את הקפה ואתה מתאם, באמת בודק אם השיפמנט או הפרי שיפמנט סאמפל הזה תואם לקפה שקנית בהתחלה בחוזה שאתה קונה, ואז כשזה מגיע אתה תואם עוד הפעם ומצליב בין השניים שלפני כן, וודא שזה באמת הקפה, כי אז אתה צריך לעשות את הפורמולה מחדש, אז זה תהליך שהוא מאוד מאוד מסובך, ואנשים חושבים קפה מסחרי זה הכי קל, כאילו אפשר להביא כל קפה, לקלוט אותו קלייה כהה, ובסוף יצא לך קפה שאנשים... וזה ממש לא ככה. וזה, במקומות שעושים את זה נכון, זה ממש לא ככה. איך, אז מי באמת אחראי במפעל לייצר את הפורמולה הזו? כלומר זה ממש תפקיד, כלומר תפקיד... אז לאורך השנים אני ואבא הקמנו מערך שלם של בקרת איכות, שזה מסתמך על קאפינג סשנים שעושים כמעט כל יום, של גם קפה שמגיע, קפה שאנחנו הולכים להזמין, וגם קפה שכבר הגיע והוא חלק מהתערובת, עם פרוטוקולים מסודרים, עם גרין גריידינג, שזה באמת לתת גם דירוג דיפקטים לקפה ברמת הפולים הירוקים, ולא רק אחרי הקלייה, ורק ככה אתה יכול באמת לשלוט באירוע. סופר מעניין וגם סופר מורכב, זה נשמע. האם יש איזושהי נקודה שאתה יכול לציין שהיא הובילה את ההחלטה שלך, לא יודע אם זה בילדות או אולי אחר כך, שאמרת, טוב, אין ברירה, אני הולך לעסוק בקפה? אנשים חושבים שזה היה הכי טריוויאלי שאני המשכתי כאילו בדרך של הקפה, כי הסבא התחיל, האבא המשיך, ובאמת שלא תכננתי את זה, כאילו גרתי באנגליה, למדתי שם בכלל עסקים וכלכלה, אבל אני זוכר שבטיול אחד שהייתי עם אבא בקולומביה, כשהייתי בן איזה 15-16, ושם פגשנו חקלאים ממש כזה באזור ווילה, וראיתי כמה היחס והערך שאנחנו נותנים בזה שיש לנו קשר ישיר עם חקלאים בקולומביה, משנה להם גם את החיים. אני זוכר שאחד הסיפורים היה שעם איזה ברוקר מאוד גדול שהיה איתנו שם בקולומביה, שסיפר הקפה שקניתם, כאילו כל הלוט הזה שקניתם, הוא עזר בלבנות גשר, שבמקום שהילדים בבוקר ילכו איזה שעה וחצי הליכה בשביל ללכת לבית ספר, עכשיו זה 20 דקות. כלומר, הלוט שאתם קניתם כן, למפעל שלכם... כי היה איזו תוכנית שהבחור הזה עשה בשביל לבנות איזה גשר, ואז אבא קנה את הלוט הזה ביחד עם כל מיני אנשים בעולם שקנו את אותו לוט של קפה, ובעצם חלק מהרווחים הלכו לבניית הגשר הזה בקולומביה. ושם הבנתי עד כמה האירוע הזה הוא לא רק זה שאני קונה קפה מחקלאי ואני מביא את הקפה הכי טוב במחיר הכי טוב, הוא בעל ערך. אלא הוא בעל ערך והוא בעל סיפור, והוא גם באמת משנה לאנשים את החיים, וזה איכשהו גם מתחבר למה המשכתי ולדברים שאני עושה היום, ובאמת זה אחד הסיפורים שבאמת נשאר איתי, וזה השפיעו עליי מאוד, ואז זה היה עדיין, לא היה את הטרנד הזה של הדיירקט טרייד, ואיך זה עובד, וכמה הערך החקלאי מקבל. זה היה ברמה הכי בסיסית של, אתה שם עוד קצת על המרג'ין של הקפה, הם בולים את הגשר, וזה מה שקורה. ואני חושב שזה באמת אחד הסיפורים שבאמת השפיעו עליי מהבחינה של איך אני ממשיך הלאה, והיום מה שאני עושה בכל התחום הספיישלטי, והערך המוסף של דיירקט טרייד, ויחסים עם חקלאים באופן ישיר, וכל מה שמסביב זה. מדהים. אז רק אולי לסיים את הסשן הזה לגבי המפעל, האם הקלייה משתנה? הרי הקפה משתנה, נכון? כל הזמן כן. הקפה משתנה, כי זה מה שהזכרנו, הרי הוא פרי, ובאמת לשמור על טעם לאורך 30 שנה, זה דבר שהוא מורכב מאין כמוהו. השאלה היא, האם גם הקלייה שאתם עושים משתנה, והיא חלק מהפורמולה הזאת? היא חלק מהפורמולה, כי אתה גם צריך לנרמל את הקלייה באיזשהו מקום. אנשים מתרגלים גם לגוון מסוים של קלייה, לצבע אפילו של הקפה עצמו, וזה גם משהו זה גם קולים שהם ענקיים, כן? זה קולים של 360 קילו באץ' קלייה, אז שמה
אתה יכול לשלוט כמעט בכל פרמטר בקולה, זה כאילו זה פסיכי. אבל מצד שני יש גם כל מיני פרמטרים שאם אתה לא עושה אותם או לוקח אותם בחשבון, כגון טמפרטורה בחוץ, כן רוח, לא רוח, יכול כל מיני דברים שיכולים באמת להשפיע על הקלייה שלך ועל איכות הקלייה, ולכן אתה גם יודע איך לנרמל כל מיני תהליכים בצורה שאתה באמת כל הזמן עוקב אחרי כל מיני פרמטרים שאתה מודד, כגון לחות, טמפרטורה, אפילו צבע של הקלייה שאתה מקבל, ואתה משחק כל הזמן גם בפרמטרים של הקולה באופן כמעט של כל באץ' בשביל לקבל איזושהי קלייה שהיא אחידה. זה גם, אגב, זה לא רק בקלייה, זה גם בתחינה, כי התחינה בקפה שהוא לקפה טורקי או לקפה ערבי או לקפה בוץ, זה תחינה שהיא סופר קריטית. הגודל חלקיק עצמו זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, משמעותי. ואיך אתה עושה את זה ואיזה סוג של מתחינות, כל משפיע בסוף אם הקפה ישקע או לא ישקע. אז זה גם חלק מהאופרציה שאתה באמת מנרמל והופך אותה לבין פרוטוקולים שהעובדים יהיה להם קל גם אחרי זה לעשות את זה בייצור, כי בסוף אתה מייצר כמה עשרות ומאות טונות בחודש. אז גם באמת דרגת התחינה משתנה והיא חלק מהפורמולה הזו שאתם קובעים. שים לב כמה דיברנו על זה וכמה זה מורכב, אוקיי? כמה זה מורכב, זה מטורף. תגיד לי, עד כמה אתה חושב שיניתם משהו בחברה הערבית, אבל לא רק, גם בחברה היהודית, באופני הצריכה של קפה? כי כמו שאתה אומר, אתם יצרתם פה משהו חדש, משהו שהוא לא היה קיים פעם, ועכשיו הוא נהיה נפוץ, כן? כלומר, קפה שחור, קפה טורקי, כמו שאמרת, הוא אולי הקפה הכי פופולרי, נכון? תקן אותי אם אני טועה, הכי פופולרי בישראל, זה הקפה ששותים אותו אגב, זה גם כנראה הקפה שהכי שותים אותו בעולם, אם תיקח את כל המדינות בלקן, למזרח התיכון, רוסיה והסביבה, כאילו כולם שותים איכשהו את אותו קפה, בזנים שונים, קצת בקליות שונות, אבל זה בתכלס כאילו אותם עולמות של או לבשל קפה בכלי, או של לשתות את זה כקפה בוץ. אני חושב שהייתה השפעה בכמה מישורים, גם באירוע הזה של באמת אחידות וטעם שהוא קבוע, שאנשים התרגלו לטעם, והם תמיד ידעו אם הם יקנו את השקית שלי, זה הטעם שהם מקבלים. והדבר השני היה באמת, וזה גם, זה סיפור כזה, אפשר להיכנס למלא סיפורים, כן? אבל כשסבא התחיל, זה היה שקיות מנייר כאלה. אוקיי. והשקיות נייר, אחרי שבוע, מהשמנים של הקפה, התקמטו, והיו להם כל מיני כזה, והם לא נראו טוב. ובזמנו, כולם עבדו בשקיות נייר כאלה לבנות. היה איזה חבר של סבא, שהוא גם משפרעם, הוא למד באיטליה, היה רופא באיטליה, חזר, אומר לו, סובחי, מה השקיות נייר האלה? כאילו, אף אחד כבר לא משתמש בהם באיטליה. כולם עברו לשקיות מאלומיניום. אלומיניום. וסבא אומר לו, סבא הוא בן אדם מאוד אמיץ, כאילו, לא מפחד מלעשות דברים כזה שהם שונים. אז הוא אמר, נלך על זה. אז הוא אמר, יאללה, נסעו לאיטליה. הוא ראה לו, לקח אותו איזה מפעל לשקיות, הראו לו את השקיות, וואלה, זה יכול להיות אחלה דבר, כי זה באמת שקית שהיא מאלומיניום. ושאלו את סבא, מה הצבע שאתה רוצה? אז סבא לא בא מעלמות של השיווק, של המיתוג, שאמר להם, אדום. בלי לחשוב פעמיים, אמר להם, אדום. ואז פתאום זה נהיה נח לאדום. וכל השקיות שהיו דאז של כל מיני מתחרים, של אנשים שעשו דברים, זה היה שקית לבנה עם ירוק. ואז פתאום הוא עשה את הבידול הכי משמעותי בהיסטוריה של קפה נח לאדום, שזה בעצם לבדל שיווק, את זה כן, לבדל עם השקיות. ואז השקית הזאת מאלומיניום עוררה מלא עניין, כי בסוף אנשים היו קונים את הקפה לא רק לקפה שהיה בפנים, אלא היה להם שקית מאלומיניום, שיכלו גם להשתמש בה עוד הפעם לדברים אחרים, זה עורר כאילו מלא כאלה, זה נראה גם הרבה יותר טוב על המדף, פתאום התחיל למכור גם לחנויות, ולא רק כשאנשים באים לבית קלייה, ואז פתאום השקית באלומיניום יכולה להחזיק חודש, חודשיים, 3 ו4 חודשים, מאשר שקית מנייר, באמת זה עשה איזשהו שוני, והיום אם תסתכל, רוב תעשיית קפה, במיוחד בחברה הערבית, היא בצבע אדום. אז זה גם אחד הדברים שבאמת תרם לאירוע. וזהו, ואז באמת כל העניין של בקרת איכות, כל העניין של האוטומציה, זה דברים שאבא הטמיע מתהליכים, ממש מהתחלת הדרך, שהוא הבין שחייבים להטמיע תהליכים של אוטומציה, חייבים להטמיע תהליכים של בקרת איכות, בשביל שהאנשים ששותים את הקפה שלנו כל הזמן, יהיה להם את אותו שם.
בסוף בהרבה חברות, אוקיי? כלומר גם בחברה הערבית, גם בחברה האתיופית למשל, אוקיי? המסורת של שתי הקפה היא מאוד מאוד אימננטית, כלומר היא חלק ממש חשוב מהתרבות, אז נכון. הקפה שאתה שותה הוא גם מאוד משמעותי, אז נחלה בסופו של דבר הפך להיות המותג, אולי אפשר לומר המוביל של אותו טקס, נכון? או של אותה מסורת. נכון. תשמע, בסוף החברה הערבית זו חברה שבנויה על מלא מסורת של קפה. הקפה אצלנו הוא לא רק משקה שאנחנו שותים בשביל להיות ערים כל היום, זה משקה שיש לו מלא אספקטים חברתיים. בסוף, הרי מתי מגישים קפה למישהו שמגיע אליך הביתה? בדרך כלל. כשאורח או אורח, אז אתה מביא לו קפה מתי שהוא מגיע, נכון? ישר הוא יושב אצלך, אתה אומר לו, אתה רוצה קפה, אתה מביא לו קפה. בחברה הערבית זה לא מקובל. אתה לא מציע לו קפה ברגע שהוא מגיע, כי זה אומר שאתה רוצה שהוא ישתה את הקפה שלו וילך. אז אתה מחכה, אתה מדבר, וקפה מגיע לקראת סוף הפגישה, או לקראת סוף הטקס. כי בעצם זה איזושהי מין גושפנקה להגיד, אני ערכתי אותך, אני קיבלתי אותך, והנה נשתה את הקפה שלך. היסטורית שהיו באים לבקש את ידה של קלה מסוימת, אז היו שואלים את האבא של הקלה, אם אתה מסכים, ואז הוא אומר, תשתו את הקפה שלכם. תשתו את הקפה שלכם זה להגיד שהוא מסכים. זה החותמת להגיד שאני מסכים. כשמישהו נפטר, אז שותים קפה שהוא מר, קפה סאדה. גם מסעים ומתנים, נכון? שמה? מסעים ומתנים, כלומר בעסקה, נכון? כן, גם בעסקה, כאילו יש מלא כאילו אספקטים, גם יש מלא מילים שאומרים ברגע שנותנים קפה למישהו. אז יש מלא מושגים שאתה אומר, אתה בא אליי הביתה, אני אומר לך שרפתנה, ונותן לך את הכוס קפה, או נוורתנה, הבאת את האור שהגעת, כאילו כל מיני מילים שמשתמשים בהם, ברגע שמארחים מישהו ונותנים לו קפה, אז יש מלא מסורת מסביב לאירוע הזה, ואני חושב שזה הופך את זה למוצר שהוא לא רק מוצר צריכה בסיסי, אלא זה מוצר שהוא חיוני להרבה טקסים חברתיים בחברה הערבית. מרתק. אז איך זה באמת בא לידי ביטוי בעולם ספיישלטי? האם הוא קיים בכלל בחברה הערבית? כי כמו שאתה אומר, זה משהו שהוא נשען על עדני מסורת של שנים, של מאות שנים של קפה, ובתקופה האחרונה, בעשור, ב-20 שנים האחרונות, באמת הם מנסים לשנות כל מיני דברים ולחדש גם בסוג הקפה, אבל גם באופן שבו שותים אותו. אז עד כמה זה הוטמע וקיים בחברה הערבית? אז היום בגלגול קדימה, אחרי שאני מתעסק יותר באירוע הזה של הספיישלטי, ואני כבר לא בעסק המשפחתי, אז אני נחשף יותר לעולמות האלה של הספיישלטי גם בחברה הערבית. וכמו שזה קרה בחברה היהודית, זה קורה בחברה הערבית, אולי קצת יותר מאוחר ממה שזה קרה בחברה הכללית, בשוק הכללי, אבל אני חושב שבמלא היבטים זה קורה בשיטה שהיא הרבה יותר טבעית, כי משום מה אנחנו אוהבים קפה שהוא חמצמץ, אנחנו אוהבים קפה שהוא מסוים, באמת? שהוא פירותי, כי איכשהו צרכנו קפה חמצמץ ומר ופירותי, ששתינו קפה סאדה, ואנחנו רגילים לקפה שהוא כזה מאוד מאוד מר, וקפה שהוא מאוד מאוד חמצמץ, ולכן גם לפעמים כל מיני, כנגיד קפה מאתיופיה בסינגל אוריג'ין, יכול לעבוד אחלה ואספרסו בכל מיני כפרים, ואני יודע כמה קולים שאני מוכר להם קפה ירוק, שבכפר מסוים, רוב האנשים שם יש להם איזה ירגשף גרד אחד שטוף במתחינה שלהם. וזה כאילו בבית קפה הכי זה או במסעדה, אבל זה כי מחפשים את הפרופיל טעם של החמוץ, פירותי, כי זה דברים שזה מגיע כאילו מהבית. ולהסתכל שנייה על מה שקורה גם מבחינת החבר'ה הצעירים, שבסוף גם הם נכנסים לזה, כי הם נחשפים לכל מה שקורה בעולמות האלה, בלטייל בעולם ולשתות כל מיני דברים. ואם הסטנדרט לפני כמה שנים היה לטייל, ללכת לרומא ולבקש אחרי זה את הכוס קפה הרומאי, המר ומאוד מאוד מרוכז, אז היום הם נוסעים לכל מקום בעולם, רואים את המכונות למרזוקו ופתאום שותים את האנאירובי ואת הקפה בעיבוד כשהוא קצת יותר מתוחכם ומוזר,
ופתאום רואים את ה-V60, אז גם מנסים את הקפה אז זהו, זה באמת בא לידי ביטוי גם בשיטות ההכנה, כלומר אם לצורך העניין לפני הרבה שנים היה מקובל יותר קפה שחור, קפה בוץ, אז פתאום גם מכינים באופנים אחרים? אז יש עכשיו התחלה באמת של אנשים שהתחילו באמת לנסות גם שיטות ברווינג חדשות, מלא V60, זה התחיל אולי במקינטות, אחרי זה עובר עכשיו ל-V60, מתחילות ידניות וכל מיני דברים שנעשים, עד שזה מגיע לשים למזוקו בבית ובתחילה מאוד מאוד יקרה, ולקנות קפה שהוא סיגל אוריג'ין ואת כל הדברים מסביב, אבל זה בהתחלה של זה, זה מתחיל, אבל אני חושב שזה יתפוס תאוצה מאוד מאוד מהר. זה מעניין כי זה בא במקביל לאולי הפיכת הקפה השחור או הקפה הטורקי, הצ'זווה, לקפה שהוא גם ספיישלטי. יש שם תחרויות של ה... כן, היום בעולם זה כבר ממש נהיה, נפוץ, כאילו, כן. עכשיו הייתי בדוביי בוורד אוף קופי, אז היה וורד איבריק צ'זווה צ'מפיונשיפ, ואתה רואה ששם זה כבר עולם שונה, שמים פנמה גיישה בצ'זווה ומתחרים עם פנמה גיישה בכל מיני עיבודים אנאירוביים וכל מיני דברים, כי זה באמת מתחיל לקחת במה יותר ויותר, ואני חושב שזה מבורך, כי השיטה עצמה של הצ'זווה, אם עושים את זה נכון, אני אוהב לקרוא לזה קאפינג יותר מתוחכם. קאפינג יותר מתוחכם. כי יש משהו בצ'זווה, בשיטה הזאת של לבשל את הקפה, שמוציאה טעמים הכי אותנטיים מהקפה. מה, בגלל התחינה הדקה? גם בגלל התחינה הדקה, גם בגלל שאתה איכשהו מבשל את הקפה, אז אתה ממצא ממנו כל מיני דברים שכנראה לא היו יוצאים, אז אם אתה עושה את זה יותר מדי, אז אתה גם מוציא דברים שאתה לא רוצה שיהיו בקפה, כן? אז צריך לדעת איך לעשות את זה. אבל זה חד משמעית מוציא דברים מדהימים מהקפה, ואני חושב שזה אחלה שיטה, כי בסוף אתה עושה את זה ואתה יכול לשתות את זה עם אנשים. וזה כל הקטע בקפה, זה ליהנות לא רק לבד, אלא משהו חברתי, כמו שאמרנו, כטקס. יש גם קטע חברתי, יש את הטקס של הדבר הזה, של לשבת, למזוג את הכוסות קפה, ולתת לאנשים, ולדבר תוך כדי, ואני חושב שזה משהו שאולי תופס בעולם, היום פה בארץ אולי קצת פחות, אתה לא תמצא איזה מישהו שעושה לך עכשיו איזה איבריק של קפה ספיישלטי באיזה בית קפה, אבל זה גם יגיע. מעניין. אני מקווה. כולנו. כן. אולי לסיום הסשן הזה, שאלה לגבי מושג שעלה הרבה בקבוצה של מחמצת קפה. כן. האם זה מושג שנחשפת אליו? איך הוא, מאיפה הוא מגיע? מחמצת קפה בערבית קוראים לה חמירה, שזה גם מחמצת. זה מושג שהיסטורית זה מה שעושים. כאילו, היו מבשלים את הקפה למלא שעות, בדלאי, שזה בעצם כלי קפה כזה מאוד מאוד גדול, ואז משאירים את הקפה שנשאר למטה, את הבוץ, ליום למחרת, ואז משתמשים בו, שמים אותו בתוך הכלי החדש, ביחד עם קפה ומים, ועוד הפעם מבשלים, וזה נמשך כזה למלא זמן. יש כאלה שיש להם גם מחמצת בת עשרות שנים, באיזשהו מקום, כי היא פשוט עוברת כל הזמן. מה שזה עושה לי קפה, כי יצא לי קצת לשחק עם זה, זה נותן יותר עומק, זה נותן הרבה יותר מרירות, גם זה קפה שיוצא מאוד מאוד מרוכז, אז גם מלא קפאין בפנים, אבל זה נותן כזה טקסטורה גם שונה בטעם. זה קפה שהוא מאוד סירופי באיזשהו מקום. עם הרבה גוף. עם הרבה גוף, הרבה מרירות, שאתה לא יכול לקבל אותה ממצוי קפה שהוא רגיל. ולכן יש משפחות שיש להם את המחמצת שלהם כבר מלא שנים, וזה עובר כזה... מדור לדור, מדור כן? לדור. כמו מחמצת... והיסטורית הבדואים זה מה שהם עשו במדבר. היה להם את הכלי קפה שלהם, שהם פשוט כל הזמן השתמשו בלימטה של הקפה הזה, להעביר אותו לכלי חדש, לבשל, ואז היה מזרז להם את התהליך של לקבל קפה שיותר מרוכז, יותר עם טקסטורה שהיא כאילו סירופית, עם מרירות, עם חמיצות, וזה מצחיק. אבל סבא שלי מצד אמא, זכרונו לברכה, היה לו מוסך, הוא לא היה איש קפה, אבל הלקוחות טענו שהקפה שלו הכי טעים. מה הוא עשה? היה מגיע לעבודה יום ראשון, יום שני, יום ראשון הוא לא עבד, שם את הרלאי, את הכלי הזה לבשל את הקפה, את האבריק, ומבשל קפה, שם את זה על הפלטה, וכל יום היה מגיע לעבודה, זה כבר היה כאילו, שם עוד קצת קפה על הזה, בוחש, שם עוד מים, ונותן לזה להמשיך להתבשל כל היום. כל היום. ל5 ימים.
גדול. וזה היה קפה שהיה בו טעמים מטורפים, כאילו מרוכז, חזק, היית שותה כזה קצת וזה הספיק לך לכל היום. אז זה איכשהו גם הוא עשה מחמצת וזה מאוד מאוד מעניין, אז אפשר לנסות את זה בבית. טוב, אז למאזינים שלנו תנסו, אוקיי? אתם עושים כל כך הרבה ניסויים עם דברים אחרים, אז גם את זה. חד משמעית. טוב, אז בוא נעבור לחלק הבא, ולתפקיד הבא שלך כיבואן קפה ספיישלטי, כמו שאמרנו, אנחנו פתאום עוברים פה מהעולמות של קפה שחור לקפה ספיישלטי, וכחלק מהתפקיד הזה אתה ביקרת בהמון חוות בעולם, אז בוא תספר קצת על החוויה הזאת ומה גילית על קפה שלא גילית לפני כן. אני חושב שאני מסתכל על קפה תמיד כמסע, בין אם זה המסע עצמו שבאמת ללכת למקומות האלה ולחקור, לפגוש אנשים וללמוד, אבל זה גם מסע אישי שאתה כאילו כל הזמן בחיפוש אחרי הדבר המרגש הבא, הטעם המרגש הבא, העיבוד המרגש הבא, ואני חושב כאיש קפה, ברגע שאני כבר לא, אין לי את הריגוש הזה, אין לי המרדף הזה, אז כנראה שאני כבר לא יכול להתעסק בקפה, ולכן יוצא לי מלא לבקר בחוות בעולם, בין אם זה בדרום אמריקה, בין אם זה באפריקה, שזה עיקר השווקים שאני עובד בהם, ואתה פוגש first hand אנשי קפה, שזה מה שהם עושים. בדיוק, את החקלאים, או שאתה פוגש את הקואופרטיבים הגדולים האלה? אתה פוגש גם את הקואופרטיבים, אבל היום אתה גם מבקש לפגוש את החקלאי. ומדהים לראות את האבולוציה נגיד של חקלאי קפה בדרום אמריקה, אם ניקח את קולומביה למשל, שם חקלאי קפה נהיו אנשים שמבינים עניין בקפה, הם בעצמם חוקרים לעומק שיטות עיבוד חדשות, תהליכים שונים שהם יכולים לעשות, איך הם יכולים לשפר את החקלאות, את העצים, את הטיפול בעצים האלה, כי הם יודעים שבסוף זה מה שייתן להם את לשנים קדימה, כלומר את הביטחון לשנים, כן. וכי הם יודעים, אם הם משקיעים בזה היום, אז הם יקבלו גם קפה שהוא הרבה יותר טוב, וקפה הרבה יותר טוב מבחינתם זה יותר כסף. כן. לעומת האבולוציה של הקפה באפריקה, שבמדינות מסוימות כגון קניה, שהייתי עכשיו בביקור בקניה, שאתה רואה, שרוב החקלאים שם הם עושים את זה רק בשביל להתפרנס. כמו הכי בסיסי, פחות מעניין אותם. הם עדיין לא מבינים את הערך בלהשקיע עכשיו במטע הקפה, לא מבינים את הערך בלחקור שנייה מה זה פרוססינג, ואיך אני יכול לעשות עיבוד מסוים בשביל לקבל עוד כמה סנטים או כמה דולרים לקילו קפה שאני מוכר, ושם זה דווקא מקומות שאני חושב שלנו קונים קפה ורוצים להביא קפה מכל העולם, יש את האחריות הכי גדולה לבוא ולהגיד, אני רוצה לקנות קפה מהמקומות האלה, אני גם רוצה שהקפה שלי שאני קונה משם, ישפר את התאים של החקלאים האלה, אבל גם ישפר את החיים שלהם במובן, שאני יודע שהוא משפר את החווה, הוא משפר את הפרוססינג, הוא משפר את הידע שלו, בשביל שיהיה לו איזה משהו שהוא סוסטנבילי לאורך כל השנים. כי אם הבורסה עכשיו במחיר ממש גבוה, והוא מקבל את כמה דולרים לקילו שנשארו לו, אז אם הבורסה תרד, אז הוא יקבל רבע ממה שהוא מקבל היום, וכנראה יעבור לגדל בננות ודברים אחרים. ולכן, אני חושב שפה, החוויה שלי עם העולמות האלה, זה לבוא ולהגיד, אנחנו חייבים להיות conscious, אנחנו צריכים להבין שבסוף, גם לנו כאנשי קפה, ב-coffee consuming countries, שאנחנו באמת צורכים את הקפה הזה, יש לנו גם את האחריות לוודא, שאנחנו משפרים את התאים של החקלאים האלה, אנחנו עובדים על זה, גם אם אני אשלם קצת יותר, גם אם נשקיע קצת יותר, גם אם יעלה לי עוד כמה סנטים לפאונד או כמה דולרים לקילו, בשביל שהדבר הזה יהיה הרבה יותר סוסטנבילי, ובאמת רואים את ההבדל בין דרום אמריקה, ששם כולנו שומעים את הסיפורים של פנמות, מגיישה, כן. וכל מיני עיבודים מוזרים מקולומביה, זה יוזמות שהקואופרטיבים התחילו, אבל זה החקלאים עושים, כי הם מבינים את הערך שזה נותן להם לחווה. לחווה ולתעשייה כולה בסוף. לחווה ולתעשייה כולה, ושם גם ה-knowledge והידע שנוצר, הוא ידע שהוא גם מסתובב סביב החקלאים, והם לומדים אחד מהשני, והם כולם צומחים ביחד בתעשייה, ויצא לי להיות נגיד בווילה, בתחרות של הקפה הכי טוב באזור ווילה, להיות שופט שם בתחרות, ואתה רואה עד כמה חקלאים מבחינתם זה האירוע, כאילו אם הקפה שלו זוכה, להיות ברשימה של 10 או 20 קפה הכי טוב בווילה. אז המחיר שלו... אז המחיר הוא כבר ב-20, 30 ו-40 דולר לקילו, ולפעמים גם יכול להגיע ליותר. ואז יש לו גם את הכסף להמשיך להשקיע גם בידע, גם בציוד, גם לטפל בעצים כמו שצריך, ואתה בונה
חקלאות שהיא גם הרבה יותר סוסטינבילית. כן, ברת קיימא. אני חושב שהיום יש יותר מודעות לזה מעבר, נראה לי בטוח, כי יש, אני חושב שגם ה-SCA יש להם ממש סשן כזה של קיימות. גם ה-SCA, גם ה-CQI, שזה הארגון שהיום יותר מתעסק דווקא בצד של החקלאים ולמדינות שהן גדלות קפה, אבל נגיד באפריקה, באתיופיה זה נוכח, במקומות אחרים זה עדיין ממש בחיתולים של זה, ועדיין יש מלא עבודה שצריך לעשות בשביל לשפר את זה. ואיך זה באמת משפיע על המחירים? כי אמרנו שבסוף מי שמרוויח הכי מעט זה אותו חקלאי. ולכן דווקא התעשיית הספיישלטי פה היא עושה הרבה יותר טוב לחקלאים, כי בסוף כשאני משלם יותר על הקפה הספיישלטי שלי, אז החקלאי יקבל הרבה יותר מאשר קפה קומרשל שהוא מייצר, כי הוא בשביל לתת לי קפה ספיישלטי הוא גם מתעסק בעיבודים שהרבה יותר מסובכים, הוא גם מנסה להיות כמה שיותר מדויק, אז הוא כל הזמן hands on מנסה לעשות דברים בדיוק מה שהם צריכים להיות בשביל לקבל קפה שהוא הרבה יותר איכותי, וככה בעצם גם מקבל תגמול הרבה יותר טוב, שלפעמים גם לא תלוי בורסה. יש מלא קפה ספיישלטי שהוא כבר לא תלוי בורסה, זה קפה שאני תואב ואני יודע כמה אני צריך לשלם על הקפה הזה, כי אני מבין כמה קשה היה לייצר אותו וגם כמה איכותי הקפה. ולכן דווקא האירוע הזה של הספיישלטי עושה הרבה יותר טוב לחקלאים מאשר עכשיו חקלאים שעושים קפה שהוא קומרשל רק בשביל למכור אותו לכל המולטינשיונל שהם מוכרים אותו כקומודיטי, כי החקלאי יותר מעורב בתהליך והוא גם מקבל יותר. אני לא אומר שהוא מקבל מספיק, אבל הוא מקבל יותר. כן, הוא מקבל יותר. כן. אני חשבתי, ואני חושב שזה דבר שהוא מתבקש, שמי שגוזר את הקופון זה בעצם המשווק, והחקלאי אין לו שום, אתה יודע, נוכחות בדבר הזה. ופה אתה אומר, דווקא שזה לא נכון, כלומר, החקלאי הוא כן יש לו ערך משמעותי. היום בעולמות של הספיישלטי אנחנו באמת דורשים את האינפורמציה המלאה, ואת full traceability, את העקיבות של הדבר הזה, לוודא באמת שהחקלאים האלה מקבלים את מה שמגיע להם. אתה יכול גם לבקש ברייקדאון של כל שרשרת הספקה וכמה באמת החקלאי הזה קיבל, במיוחד במקומות מפותחות כמו מדינות מפותחות כמו קולומביה, כמו גואטמלה, קוסטה ריקה, פנמה. זה מקומות שבאמת החקלאים כבר יש להם מעמד מאוד מאוד חזק, כי הם גם בשנים האחרונות עשו הרבה יותר כסף כאלה, כן. מהקפה, גם כי הם הבינו שהקואופרטיבים יש להם כוח מאוד משמעותי בדבר הזה, וגם כי הם מבינים שזה לא שמשנה להם את החיים. אני בהוסט השנה במילאנו, בתערוכה שהייתה במילאנו, פגשתי את אחד החקלאים, שקניתי ממנו קפה לפני חצי שנה. הוא הגיע עם הקואופרטיב שאני עובד איתו בקולומביה, ואז קריסטיאן, חבר שלי מהקואופרטיב, אומר לי, רייד, זה הבחור, זה הקפה שקיבלת. וזה היה פעם ראשונה שהחקלאי הזה מגיע לאירופה. ושפגשנו אותו, אני גם דובר ספרדית, אז יצאנו כזה לארוחת ערב ודיברנו, וזה היה אירוע, כי הבן אדם פעם ראשונה באירופה. אבל היום החברה שלו עושה רק ספיישלטי. כאילו, הוא היום הפך להיות אמיר לגמרי חקלאי קומרשיאל, שמתעסק רק בספיישלטי, וזה ההתמחות שלו. יוצא לו קצת קומרשיאל קומודיטי בצד, אבל זה לא המיין ביזנס שלו באיזשהו מקום. יש אבל מושגים הרבה פעמים שאנשים מדברים עליהם קצת בזלזול, כי הם הפכו להיות קצת שיווקיים, נגיד סחר הוגן או כל מיני דברים כאלה, קפה סחר הוגן, או כל מיני תוויות, כן. שאתה מרגיש שהרבה פעמים הם שיווקיות, וזה לא תמיד בא לידי ביטוי לא... אני חושב כל התוויות האלה של ה-Fair Trade, סחר הוגן, Rainforest Alliance, כל האיגודים האלה שמתרצים לעשות דברים, בסוף רוב הכסף הולך על האדמיניסטרציה של הדבר הזה, ופחות מגיע לחקלאי עצמו. זה גם הופך את החיים של החקלאים להרבה בירוקרטיה והרבה טופסולוגיה ודברים שהוא צריך לעמוד בהם, והרבה דרישות, ובפועל מה שצריך לעשות זה סחר ישיר, שאני יודע בדיוק מביא אני קונה את הקפה, ואיפה זה מגיע, אני גם יכול לבקר בחווה, להיות נוכח בעיבודים, אני יכול לבקש מהחקלאי עצמו איזה עיבוד אני רוצה השנה, ויכול לעשות לי את זה במיוחד. אז בעיבודים זה גם נקודה מעניינת, כי היום מנסים יותר באמצעות העיבודים, גם אם העלות לא יצא כל כך טוב השנה, מכל מיני סיבות, אז כן. באמת אפשר לעשות עיבודים שישדרגו אותו מאוד, ויותר מזה יהפכו אותו להיי-אנד, כלומר מחירים מאוד מאוד גבוהים. אז היום בעולמות האלה של הפרוססינג של העיבודים, זה כבר נהיה מצב שאתה יכול באמת להפוך קפה בינוני לקפה טוב, וקפה טוב לקפה מצוין, אבל
מהידע שלי בתחום, וגם בלהסתובב בעולם ולפגוש מלא אנשים שזה מה שהם עושים, הם גם מלמדים פרוססינג, אז אתה לא יכול להפוך קפה גרוע לקפה שהוא מצוין. כלומר, המעבר הוא לא כזה גדול. אתה יכול להפוך קפה מצוין לקפה מטורף, ואתה יכול להפוך קפה בינוני לקפה טוב, אבל יש גבול עד כמה אתה יכול לשחק בזה, שזה נקודה מאוד מאוד חשובה, כי בסוף הנקודת ההתחלה שלך היא מה שקובע. כאילו זה שאתה קונה איזה קסטיו זול מקולומביה, אתה אומר להם תעשו לי את זה אנאירובי, אז סבבה, יכול להיות שזה יעבוד וזה יהיה אחלה אנאירובי, אבל אם תיקח זן אחר ותעשה לו את העיבוד האנאירובי וטיפול שהוא הרבה יותר מבוקר, אז זה ייתן לך תוצאות שונות לגמרי. אבל היום נוצר מצב שהתהליכים האלה נהיו הרבה יותר מונגשים. אז פתאום... מה זה אומר מונגשים? מונגשים ברמה שחקלאים יש להם גישה. הגישה וידע לעשות את זה? וידע, והם יכולים להשתמש בשמרים, ב-wet process, בתהליכים שהם שטופים נגיד, בשביל לשפר כל מיני טעמים, בשביל לקבל טעם שיותר אחיד. גישה לציוד, שהוא הרבה יותר מתוחכם, ציוד שצריך גם פחות כוח אדם, שזה עוד סוגיה. היום לדבר על בעיות שקורות בקפה, אז נכון שרשרת הספקה, נכון ה-C-Market והשוק העולמי שאף למעלה, ונכון שזה בעיות אקלים, אבל אם תשאל בקולומביה מה הבעיה הכי גדולה שלהם היום, זה כוח אדם. כי אף אחד לא רוצה לעבוד במטע קפה, זה עבודה מאוד מאוד פיזית וקשה. והיה עובדים שהיו מגיעים נגיד מוונזואלה לעבוד במטעי קפה בקולומביה, וכל הזמן הם במחסור של עובדים, אז זה גם אחד הסוגיות. אז פתאום הגישה לציוד שמייעל תהליכים, לפלפר שהוא גם הרבה יותר יעיל, ואז הוא עושה את העיבודים הרבה יותר מהר, כל הדברים האלה היום משפיעים בסופו של דבר על האיכות של הקפה, ועל מה שאנחנו צורכים בסוף. ואני חושב שכאילו צריך להסתכל על זה גם מהצד של החקלאי. בסוף החקלאי עצמו, מה לעשות? תלכו איזה יום לקטוף קפה בקולומביה על הר באיזה 2,000 מטר. ותראו כמה זה... ותראו כמה זה קשה, וכמה זה כאילו תהליך, עד שזה מגיע לפה, זה עובר כל כך הרבה דברים, שאם קפה היה גדל באירופה, או פה כאילו היה עולה איזה 2,000 שקל. תגיד לי, ואתה חושב שזה שקוף כל הדברים האלה? כלומר, יש שקיפות בנושא של עיבודים? אני חושב זה תלוי באזור, זה תלוי במדינה. אני חושב שבדרום אמריקה זה כבר מתחיל להיות הרבה יותר שקוף. באפריקה לצערי, עוד לא? יש עדיין מלא בעיות בשרשרת אספקה. כלומר, שאתה קונה קפה ואתה לא באמת יודע איזה עיבוד הוא עבר, או אם זה הטעם הטבעי שלו? זה לא רק העיבוד, יש בעיה בשקיפות גם בכמה החקלאי באמת קיבל, ומאיפה זה הגיע, ואם זה עבר כמה ידיים, ואם זה באמת הקפה שאתה מקבל מאותה חווה, ובאמת, כמובן שכל שאתה קונה דברים שהם יותר ספיישלטי, יותר מייקרולוטס, יותר דברים שהם יותר כאילו יקרים, אז אתה כן יודע, ויש לך את ה-full traceability, אבל אם תדבר שלי על ה-commercial coffee, שזה בעצם רוב המסה של הקפה, שלא נחשוב שאנחנו מדברים תמיד על specialty, שזה כאילו תעשייה מאוד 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 ענקית, היא מאוד מאוד פיצית לעומת מה שקורה בעולמות של הקפה, כ-commercial coffee, ושם באמת במקומות מסוימים עדיין יש מלא עבודה לעשות, ואני חושב שזה אחריות של כולנו לנסות לדרוש קפה, שהוא גם בעקיבות מלאה, גם שאנחנו יודעים מלא הערך בסוף הולך גם לחקלאי ולקואופרטיבים האלה, כי הם עושים עבודה מדהימה, באמת. אחד מההסמכות שעשית זה גם הסמכה של קיו גריידר, נכון? עכשיו, עוד אפילו בתצורה הישנה של ה-CQI, שהיא הייתה, טוב, אתה תפרט עכשיו, כבר, כולם אומרים שזה אחד המבחנים הכי הכי קשים הסנסוריקה שיש היום בעולם בכלל, כלומר, לא רק בתחום של קפה. ה-Q גריידר, ההסמכה הזאת של ה-Q גריידר במיוחד, כשהייתה עם ה-CQI, עם ה-Coffee Quality Institute, היום היא עברה ועכשיו היא ב-ICA, ב-Specialty Coffee Association, אבל בגלגול הקודם שהייתה ב-CQI, זה היה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי, חד משמעית. וואו, עד כדי כך. אתה מגיע למצב אחרי יום מבחנים או יום טעימות, שאתה כאילו, אין, הפה שלך כבר, גם זה הוא. נקרא sensory fatigue, אתה כבר לא, אתה לא יכול להרגיש כלום, וזה תהליך שהוא מאוד מאוד קשה. מה זה דרש ממך? זה דרש ממני קודם כל להגיע עם מלא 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 אמונים לפני. אתה חייב ללכת לשם שאתה כבר יודע להבחן טעמים, יודע להרגיש טעמים, אתה מלמד את המוח שלך להבחן דיפקטים,
שזה גם בגיל מאוד צעיר, לחזור שנייה לקאפינג בבית, אז אני זוכר בגיל קטן, אחד הדברים הכי חשובים שאבא היה עושה, זה לראות דיפקטים בקפה, כי זה מה שעושים בקפה מסחרי, אתה צריך לקנות קפה במחיר הכי טוב, ועם כמה שפחות דיפקטים. אז יש לי חוש לדיפקטים, ממש. סופר מפותח, ובאחד המבחנים, הרגשתי שהיה איזה דיפקט באחד בקפה, טעמתי את הדיפקט, כתבתי שם שזה פנולי. זה סוג הדיפקט, פנוליק זה נקרא. ואז יצאנו מהמבחן, ואני אומר למי שעושה לנו את הקורס, אני אומר לו, קאפ מספר 3, היה בו דיפקט פנולי, הוא אומר לי, לא. אני אומר לו, תשמע. 100%, אין מצב שלו. יש דברים בחיים שאני לא... אני אומר לך, יש שם דיפקט של פנולי. והוא חזר, האסיסטנט שלו הלכה, טעמה, והיא מצאה שזה פנולי. גדול. וזה אחד הדברים שבאמת אתה צריך, זה דברים שאתה צריך ללמוד. רגע, זה דיפקט של קפה ירוק? זה דיפקט של קפה, זה דיפקט שמגיע בעיקר מפרוססינג לא נכון, וזה יכול לעשות טעם של פנולי, כזה משהו שהוא מאוד סינתטי באיזשהו מקום. אז המבחן של ה-Q גריידינג, דאז של ה-CQI היה מחולק ל-21 מבחנים. 21 מבחנים שמביניהם זה איזה 4 cupping sessions, שזה בעצם cupping שאתה עושה, הראשון זה נקרא mild, שזה בעצם סנטרל אמריקה, דרום אמריקה, בעיקר קפה שטוף, מהאזור הזה שם. שמה זה זיהוי? כאילו מה אתה אמור לעשות? אתה עושה cupping session של 6 בעצם סוגים שונים של קפה, שבעצם הם בוחרים שני דברים. קודם כל, כמה אתה calibrated, אתה מקוייל לעומת הקבוצה שלך, מבחינת, אני נותן לקפה עכשיו בארומה 8.5, ואני נותן לו באסידיטי 8.75, ואני נותן לו זה, ואז בודקים גם מה שאר הקבוצה עשתה. ואם כל הקבוצה שמה 4, אז כנראה שמה 4, אז כנראה שאני לא בטווח. כן. ואז האלגוריתם ממש, יש לו טבלאות כאלה של אקסל, ואז האלגוריתם פשוט מוצאים אותך החוצה. אתה ממש נכשל בזה. וחוץ מזה, אתה חייב לבדוק, בודקים אחידות של הקפה, בעצם מכל סוג קפה יש לך 5 כוסות, שאתה בעצם לא רק משווה את 5 כוסות האלה לשאר 5 דוגמאות שיש על השולחן, אלא אתה חייב לוודא שה5 כוסות האלה זה אותו קפה, גם אין בהם דיפקטים. שזה די דומה לתחרות של קאפ... מאוד דומה לקאפ טייסטר. ואז הם גם בודקים איך אתה מאבחן את הטעמים, את הארומות, מה אתה רושם, כל מיני דברים שקשורים, ואז חוץ מהקאפינג סשנים האלה, שזה שולחן שהוא קפה מאפריקה, שולחן שהוא קפה מאסיה, ושולחן של אנאירובי ודברים שהם עיבודים כאילו חדשים, אתה עושה רוסט איי-די, שאתה צריך לאבחן, אם זה רוסט שהוא לייט, דארק, או SCA זה נקרא, כאילו רוסט שהוא מדויק, ובייקט. וזה נשמע מאוד מאוד קל, זה אחד המבחנים הכי קשים, כי אתה צריך להגיד גם מה זה הלייט ומה זה הדארק ומה זה ה-SCA רוסט ומה זה הבייקט, וזה אחד המבחנים הכי קשים שאפשר לעשות. אתה עושה אסיד טסט, שאתה בעצם תואם קפה שעשו בפילטר, עם כל מיני סוגים שונים של חומצות, וצריך להגיד אם זה מליק אסיד, אם זה סיטריק אסיד, אם זה כאלה, ואז אתה גם תואם תערובות של מלחים, סוכרים, ומלח לימון באחוזים שונים ובתערובות ביחד, ואתה צריך להגיד זה מלח לימון ומלח, זה סוכר ומלח ובאיזה ריכוז. מטורף. אז זה מטורף לגמרי. וגם ארומות, נכון? וגם ארומות, שזה כן. כל העליני דה קפה, שזה בעצם ערכת ארומות שאתה מריח וצריך להגיד זה פירות הדר, זה וניל, זה כל מיני דברים כאלה, שחלק מזה גם ארומות שהם דיפקטים, שזה גם דברים שאנחנו צריכים להבחן. ובעצם זה בין 5 ל6 ימים שאתה אתה מגיע ב8 בבוקר, חוזר ב8 בערב, עושה את המבחן עושה למידה, הכנה למבחן ומבחן, וה-success rate, כאילו האנשים שמצליחים במבחן בפעם הראשונה, בדרך כלל מכל 10 אנשים זה בין 1 ל3. 20-30%. זה מה שמקובל, ואז אם לא, אתה חייב לעשות resets, לחזור ולעשות את המבחנים כאילו שנכשלת בהם, אבל מה שזה עושה, זה נותן לך פרספקטיבה של להיות באמת מקוייל. אז בדיוק, איך זה באמת תרם לך בעבודה השוטפת שלך? אני חושב שכאילו, בעולמות הספיישל, אנחנו תמיד שומעים את ה-83 ו-85 ו-89 דירוג וכל מיני כאלה, וזה נחמד.
אבל כשעוברים את המבחן הזה, ואתה תואם את ה-88 או את ה-89, ואתה יודע שזה הקפה שהוא באמת 89, וזה הקפה שהוא 83, אז אתה גם מבין את הלוגיקה מאחורי הדברים. כי מלא פעמים אנחנו אומרים, זה קפה של 85, קניתי אותו, רשום עליו 85. אבל אנחנו כאנשים שצריכים קפה בבית, גם אם יגידו לי שזה 83 או 87, זה לא כזה משנה, אני לא באמת מבין מה זה ה-87 הזה. מה זה אומר? ואז שאתה עושה את זה עם קבוצה, ואתה מתחיל להיות מקוייל, גם עם הדריך שעושה לך, גם עם עוזרת שיש לו, גם עם האנשים שלך בקבוצה, אתה מתחיל להבין מה המספרים האלה, איפה הדברים שאתה יכול באמת לשחק בהם, איפה אתה לפעמים לא אוהב את הקפה, אבל הוא קפה של 89, כי יש בו את כל המרכיבים שנותנים לו את הדירוג הגבוה, למרות שאני לא אהבתי. כאילו אני מבחינתי... עונה על הפרוטוקול, אבל... פלורל זה לא הטעם שאני הכי אוהב בקפה, אבל זה, אם אתה טועם איזה גיישה מצוינת, ויש לה את כל הטעמים שזה הפלורל נוטס, של הג'סמין ולמון גראס וכאלה, אז אתה יודע שזה קפה של 87, 88, 89. ולכן בעבודה שאני עושה היום, שזה לעבוד מלא עם חקלאים בדיירקט טרייד, שאני מקבל דוגמאות כל הזמן, שאני צריך גם לטעום את הקפה הזה לפני שאני מייבא אותו ללקוחות שלי, אז בעצם זה נותן לי את היכולת לדלבר את זה בחזרה לחקלאים ולהגיד להם, תשמע, אתה עושה את הסקורינג הרבה יותר גבוה ממה שזה באמת. אז בוא נהיה קצת יותר קונסרבטיביים. כן, קצת נוריד. ויותר מזה, האם זה עזר לך להעריך קפה בציון נמוך יותר מאשר הערכת בעבר? אחרי שאתה... אתה נהיה יותר... להעריך, אני מתכוון אתה יודע, הערכה כבוד, כי הרבה פעמים אנחנו מתייחסים לקפה בציונים נמוכים בצורה די שלילית. אז קודם כל, העניין של הציונים האלה, בסוף, אני יכול גם לשתות קפה ב-75, ושיהיה הקפה הכי טוב שטעמתי בחיים שלי. זה הדעה שלי, כן? בסוף, העניין של הניקודים האלה נותנים לך מין גיידליינס מסוימים לקפה שעובד בכל מיני דרישות בארומה, בפרגרנס, באסידיטי, בגוף, בחמית, כל מיני דברים כאלה. אבל לאו דווקא זה אמור להגיד שהקפה יהיה לך טייפ. כן, האמת שדיברנו עם זוהר איבגי על זה באחד מהפרקים הקודמים, שהיום השתנתה השיטה, נכון? נכון, אז היום ב-SCA, שזה עבר מה-CQI ל-SCA, אז הם עשו שתי שיטות שאתה נותן את הערך, אתה נותן את הניקוד לקפה. השיטה הראשונה שבאמת דומה לשיטה הקלאסית, שאתה נותן את זה בצורה הכי אובייקטיבית, של מה שאתה חושב שהקפה הזה מגיע לו לקבל, בגלל מה שיש לו מבחינת ערכים של פרגרנס, של ארומה, של אסידיטי, של ביטרנס, של כל הדברים מסביב. ואז יש לך את האבחון שאתה עושה, לפי איך אתה אהבת את הקפה הזה. או איך השוק שאתה קונה לו את הקפה, היה מקבל את הקפה הזה מבחינת... שהוא קצת יותר סובייקטיבי, נכון? הוא הרבה יותר סובייקטיבי, הוא בא ואומר, יהיה לי את האופציה עכשיו לעשות אססמנט, או לבוא ולבדוק את הקפה הזה, לא בעין של ראיד הקיו גריידר, אלא בעין של הלקוחות שלי שמחפשים איזשהו פרופיל מסוים של קפה. ואז שאני תואם את הקפה, אני עושה את הקיול הזה, של אני צריך עכשיו להיכנס למוח של הלקוחות הספציפיים שאני מביא להם את הקפה, ולטעום את זה, ולחשוב על הפרמטרים שהם מחפשים בקפה הספציפי הזה, בשביל באמת לבחור קפה שמתאים להם. כן, שזה לא רק מספר, זה באמת איזשהו הערכה של מיליליטר. זה באמת הערכה של, גם אם זה שוק מסוים, אז מה השוק הזה מחפש, אז אני מביא לו משהו בהתאם. אז נכון שזה מסבך אולי קצת את העניינים, יש כאלה שחושבים שזה פשוט לא יעשה טוב בסוף לחקלאים, כי אז פתאום אפשר להגיד על כל קפה שהוא קפה 85, כי זה מתאים לאיזה שוק מסוים, או שוק מסוים. יש לי הרבה מה להגיד על זה, אבל לא להיכנס לזה היום, אבל זה נותן איזשהו כיוון שהוא הרבה יותר נגיש באיזשהו מקום. זה מנגיש את זה לאנשים, של לבוא ולחשוב שנייה. להבין מה זה אומר. אתה לא צריך להיות מקוייל עכשיו למישהו בקולומביה, כי הוא עשה את הקיו גריידינג, אבל בוא שנייה תחשוב מה השוק הספציפי בתל אביב היה רוצה לשתות, ולפי זה אתה עושה את ההבחנה שלך לקפה הזה. זה מה שזה עושה. מעולה. בוא נדבר על הפעילות שאתה מעורב בה גם עכשיו, בקופיסאי, נכון? כן. תספר קצת מה זו החברה הזאת ומה הם עושים שם, כי זה דבר מטורף, כאילו חדשני לחלוטין. כן, אז חוץ מהדברים שאני עושה, אני גם חלק מקופיסאי. קופיסאי זה סטארט-אפ שמתעסק בקפה מתורבת. שמה זה קפה מתורבת? בעצם אנחנו לוקחים עץ קפה,
לוקחים את העלים, את הגבעול, את הפול, ומוציאים את התאים של הקפה בשיטה מסוימת מהעץ עצמו, מהגבעול, מהפול, ואותם תאים אנחנו לוקחים ומגדלים במעבדה. אנחנו מגדלים את התרבית הזאת עד שיש לנו מספיק ביומסה בעצם, ונותנים לתאים האלה מה שהם היו צריכים בטבע, אבל בתנאי מעבדה. אז אם תאי קפה צריכים חנקן וחמצן ומינרלים וויטמינים וכל מה שצריך, אנחנו יודעים לתת להם את זה בתוך ביו-ריאקטור, זה נשמע כזה מאוד קל, אבל זה תהליך שהוא מאוד מאוד מסובך, ובעצם אנחנו יכולים לגרום לזה שהתרבית הזאת מתחילה לגדול ולהכפיל את עצמה כל הזמן, תוך כדי שאני שולט באוכל, אם נקרא לזה ככה, שהתאים האלה צריכים בשביל לצמוח ולגדול, ובעצם ככה אני גם יכול לשלוט בפרופילי טעם. כלומר, אתה יכול לשנות למעשה את הטרואר של אותו, נכון? אני יכול לשלוט גם בטרואר, אז חום, קור, לחץ, גובה, כל מיני כאלה שאני יכול לשלוט בהם במכשיר הזה שנקרא ביו-ריאקטור, אבל אני גם יכול לשלוט במה שהתאים האלה צורכים. ואז אם אני נותן להם יותר מלחים, אז אני מקבל פרופיל מסוים. אם אני נותן להם דברים שנותנים להם לפתח קפאין, אז יהיה קפה עם יותר קפאין. אם אני לא נותן להם את הפרוקורסור שאחראי על הקפאין בתוך התאים האלה, אז יהיה קפה נטול קפאין בשיטה טבעית, כאילו בלי לעשות כלום. ולכן, ואז כשאני מגדל את התאים האלה והם צומחים, אחרי 3-4 שבועות, אני יכול לקצור את התאים האלה, את הביומסה שנוצרה, שהיא נראית כמו מחית כזאת של אננס, הייתי אומר, מעוך, ואני יכול לקלוט אותה, לייבש אותה קודם כל, לקלוט אותה כמו שקולים קפה, ואז אתה מקבל אבקה, שאם תעשה בדיקת DNA, היא קפה. קפה לחלוטין. כאילו בדיוק שלחנו תרביות לחברת שבודקת DNA של קפה, בשביל לראות איזה זנים יש לנו ומה אנחנו עושים, אז חזרו אלינו בדיוק עם הבדיקות DNA של התאים האלה, ואיזה זני קפה וכל הדברים מסביב. כשמה מטרת העל בסופו של דבר? מטרת העל בסופו של דבר זה לנסות וליצור מצב שאנחנו יכולים לייצר קפה בכל תנאי אפשרי, בלי להיות תלויים לא בשרשרת אספקה, לא בבעיות אקלים שנמצאות, וגם עם כמה שפחות מקום. כי בסוף תעשיית הקפה העולמית עוד 10-15 שנה תהיה כמעט 50% יותר ממה שאנחנו היום, הצריכה תהיה 50% יותר, כנראה שההספקה והייצור יהיו 50% פחות, עם כל הציפיות שיש מבחינת בעיות אקלים ובעיות במחסור באדמה ובקרקעות ובכוח אדם וכל הדברים מסביב, ובעצם נוצר פה גאפ, יש פה פער שצריך למלא, שהתעשייה כל הזמן מחפשת אלטרנטיבות של קפה, דברים שדומים, דברים שיכולים להיות חלק ממשהו. כן, יש פרויקטים של גידול קפה בחממות. גידול קפה בחממות, אבל גם כאילו ממש לקחת כל מיני דברים אחרים. היום יש מלא סטארט-אפים בעולם שעושים קופי אלטרנטיבס, בשביל שיהיה איזשהו תחליף שאפשר לשים בתוך תערובת של קפה, ואז לחסוך 20-30% מקפה מסוים. והמחשבה פה שאני בעצם יכול ליצור מצב, שאני יכול לגרום לשחקן קפה מאוד מאוד גדול, לייצר חומר גלם, בשביל עצמו, באזור מסוים, ליד המפעל ייצור שלו, והוא חותך את רוב שרשרת האספקה. בסוף הוא צריך את הקפה הזה לבלנדים מסוימים, או לתעשיות כמו ready to drink, תעשיות כמו קפה נמס, דברים שאתה לא צריך באמת את הערך המוסף שיש לך מקפה שמגיע מחקלאים. כלומר, מדובר על מוצר שהוא משלים, נכון? זה לא מוצר שאמור להחליף את הקפה. זה אף פעם לא יחליף את הקפה, זה תמיד יהיה מוצר שהוא משלים, זה מוצר שגם יהיה, אפשר לעשות אותו כאילו טיילר מייד לכל מיני צרכים מסוימים של התעשיית הקפה, כי אתה באמת יכול לשלוט גם בפרופיל טעם, גם בכל מיני דברים שיש לך בתוך התאים האלה, ואז אתה יוצר מצב שאתה ממלא פה פער מסוים, שהחקלאים יכולים להמשיך לעשות את מה שעושים הכי טוב, זה יוצר את הקפה הכי טעים. כן, כי האמת שהם יכולים לחשוש מזה, נכון? לכאורה החקלאים יכולים להגיד, יש פה איום על העבודה שלנו. חד משמעית, בהתחלה, כשהתחלנו לדבר על זה גם עם חקלאים, גם עם מדינות קפה, הם מאוד חששו מהאירוע, אבל בסוף שהסברנו להם את מה שאנחנו עושים, הם הבינו שזה בסוף גם יעשה טוב להם. כי ברגע שאני מוציא מהם את האחריות הזאת של לייצר כל הזמן יותר קפה, לא חשוב, הקפה הכי זול, לא משנה, פשוט אנחנו צריכים קפה, כי התעשייה כל הזמן מבקשת קפה, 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 אז הם יכולים קודם כל להתמקד בקפה שנותן להם הרבה יותר ערך, בין אם זה ספיישלטי, בין אם זה קפה שהוא הרבה יותר מתוחכם, הרבה יותר טוב,
וגם בעיה מאוד מאוד גדולה היום, שבארצות קפה, במדינות קפה, בדרום אמריקה, יש מה שנקרא brain drain, כל המוחות הטובים בקולומביה, הולכים לאוניברסיטה, גם הילדים של החקלאים האלה, והולכים בסוף לעסוק בדברים אחרים, וגם לפעמים זה קורה, הולכים לארצות הברית ולמדינות אחרות שיש להם הזדמנויות הרבה יותר טובות. ובמקרה הזה, לחשוב שאנחנו יכולים להפוך את הילדים של החקלאים האלה שלמדו עכשיו ביולוגיה ופיזיקה וקימיה באוניברסיטה, להיות חקלאים שיכולים גם לייצר דברים כאלה בארצות מקור. כי בסוף אנחנו גם צריכים את התאים האלה מעצים של קפה. ולחשוב שבעלי בתאים כאלה יכולים גם לייצר קפה איכותי, טוב, ספיישלטי. ובאותו מקום, הדור הצעיר שעכשיו לומד את כל המקצועות שקשורים לביוטכנולוגיה ודברים שיכולים להיות קשורים למה שאנחנו עושים, יכולים גם לייצר את הדברים האלה. וזה באמת הערך שאנחנו מנסים להביא לפה לשולחן. יש את זה, זו חברה שהיא קמה בישראל, ישראלית, נכון? זו חברה שהיא קמה פה, נכון. יש עוד חברות כאלה בעולם? יש עוד איזה שני סטארט-אפים בעולם שמנסים לעשות את זה. אנחנו בין הראשונים שהתחילו. היום יש לנו כבר, בדיוק היום הייתי בקופינג סשן של מלא דוגמאות. כלומר, יש כבר תוצרים לדבר הזה? יש כבר תוצרים, שזה ממש ברמה הכי בסיסית של דברים שאנחנו מייצרים. ואיך הקפה באמת? איך החומר גלם? תשמע, זה ממש מעניין, כי כאיש סנסורי זה מאוד מעניין, כי אתה גם מקבל פלטת טעמים שהיא שונה לגמרי לפעמים מקפה שאנחנו מכירים, ולכן מבחינתי זה אתגר מדהים, כי אתה פתאום טועם דברים שאף פעם לא טעמת בקפה, אבל זה גם אתגר מאוד גדול, כי בסוף אתה צריך להבין מה משפיע על טעם מסוים, ואיך אני עושה שאני נותן לתאים האלה דברים מסוימים בשביל להגיע לטעם הזה. סופר מורכב. ואיך אני מדמה טרואר של זן קפה מסוים מאתיופיה, בשביל שאני אתן לו את הסביבה הכי טובה שיכול לגדול ולצמוח, בשביל שיתן לי גם את התוצאה הכי טובה, ולכן זה מעניין, זה תהליך שהוא סופר מעניין. טוב, זו חברה שבטוח עוד נשמע עליה. כן, כן, אנחנו ממש בהתחלה של זה, אבל כן. אז טוב, אז אם לא חסר, אוקיי, אתה לא רק עוסק בזה, נכון? אתה סיפרת לי שאתה גם עכשיו בשלבים של להקים סוג של אקדמיית קפה, גם כאחד שלמד הרבה קפה וגם בצורה מקצועית, אז אולי בקצרה קצת לשמוע על האקדמיה, מה זה אומר בכלל, ועד כמה לדעתך זה דבר שיכול לסייע לתעשיית הקפה הישראלית? כן, אז אנחנו ממש עוד איזה שבועיים אנחנו הולכים לפתוח את האקדמיה שלי בחיפה, Red Orca Coffee Academy, שזה בעצם נגזרת מהעסק של היבוא קפה ספיישלטי שיש לי, וזה חלום שלי מאז שהתחלתי לעסוק בקפה, ללמוד על קפה ולטייל בעולם, זה לבנות פה איזה משהו שהוא נהיה בית של כל מי שרוצה ללמוד עכשיו על קפה, לאו דווקא אנשים שזה המקצוע שלהם, אלא כל מי שאוהב קפה ורוצה שנייה לחוות משהו שהוא מעבר, או ללמוד על דברים חדשים שקורים בעולמות האלה של הקפה, ולכן בניתי וניו, מקום שבנוי לפי כל הקריטריונים של ה-SCA, בין אם זה בתאורה, באיכות מים, בגובה של השולחן, הכל כאילו בנוי לפי אקדמיות שנמצאות בכל העולם היום, לפי מפרטים והדרישות של ארגון הקפה הבינלאומי, ואנחנו הולכים לעשות שם הסמכות של ה-SCA, של ה-Specialty Coffee Association, בכל ההיבטים, בין אם זה ברואינג וסנסורי ורוסטינג וקאפינג, והולך להיות לנו גם עכשיו עוד חודש וקצת קורס קיו גריידינג ראשון שאנחנו הולכים לעשות למי שרוצה לקבל הסמכה של קיו גריידינג. ובאמת המחשבה מאחורי זה באמת לבנות פה קהילה מקצועית, אבל גם קהילה שרוצה לתמוך אחד בשני, ללמוד ביחד, ובסוף אני מאמין שזה תעשייה שהיא יחסית קטנה. ואנחנו פה כולנו ביחד, ואם יהיה לנו מקום שנוכל באמת גם ללמוד ביחד, אבל גם ללמוד אחד מהשני, ולבנות קהילה שהיא תומכת, בסוף יהיה טוב פה לכולם בתעשייה הזאת. ואני חושב בהרבה מקומות שהייתי בעולם, זה מה שחסר פה. חסר פה מלא שאנשי קפה ידברו ביחד, יראו איך הם עוזרים לקהילה הזאת להתפתח, והמקום הזה אני עושה אותו כי זה מה שאני רוצה לעשות. אחד הדברים זה יהיה כאילו לעשות יום בשבוע כזה בית קפה פופ-אפ, שאני עושה הוסטינג לכל מיני קולים
מהארץ שהם יכולים להביא את הקפה שלהם, וזה הייתה פלטפורמה שאנשים מגיעים לשתות קפה, ואז פתאום יש את הקולה הזה ואת הקולה ההוא, והביאו את הקפה המיוחד שלהם, ורואה שנכנסים למי עושה ואיך עושה ואת כל הדברים מסביב. אני חושב שזה אחד... קהילת קפה גם היא כל הזמן סקרנית לראות מה קורה בעולם, אבל גם שנייה בונה פה איזושהי פלטפורמה שהיא גם תומכת אחד בשני. ויותר מזה, אני מצטרף לזה, כי אנחנו רואים את זה אצלנו בקבוצה, בקהילת אוהבי קפה הגל השלישי בפייסבוק, אבל יש עוד המון קהילות, גם בפייסבוק, גם ברשת, וגם במקומות אחרים, שאתה רואה שיש צמא לזה, גם צמא לידע הזה, והם רוצים את השיתופיות הזאת, כי הדבר הזה בסוף מרים את כל התעשייה למעלה. חד משמעית. אני חושב שבסוף, גם אוהבי קפה שהם לא מתעסקים בזה עכשיו כמקצוע, בסוף גם הם, ברגע שהם נחשפים ליותר ידע, ובאים להסמכות ולהדרכות, ותואמים קפה שהוא מיוחד, ובעמודים שונים, ובכל מיני שיטות הכנה שונות, אז הם יקבלו ערך הרבה יותר גדול, אבל גם התעשייה עצמה תקבל ערך מאוד גדול, כי הם בסוף מי שצריך את הקפה. ואם הסטנדרטים שלהם יהיו הרבה יותר גבוהים, כי הם גם חוקרים את העניין ויותר סקרנים לדברים חדשים, אז כל התעשייה תרוויח. אני חושב כאחד שגם ביקרת אמרת בהמון מדינות וראית המון תעשיות קפה, איך אתה רואה באמת תעשיית הקפה הספיישלטי הישראלית בהקשרים האלה? אני חושב שהתפתחה בצורה מדהימה בכמה שנים האחרונות. יש פה אנשי קפה מדהימים, אני נחשף לאנשים האלה כי אני מביא את הפולים הירוקים ובסוף אני מוכר אותם לקהילת קפה שכולה את הקפה, ובאמת יש פה אנשים שעושים עבודה מדהימה. אני חושב שגם הצרכנים תומכים ממש בבתי קלייה האלה, ובכמה שנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר אנשים שלוקחים את זה עוד צעד אחד קדימה, בין אם זה בלהביא עיבודים חדשים, בין אם זה לשחק בשיטות קלייה שונות, בין אם זה בציוד שיש פה היום. באמת זה תעשייה שמאוד מתפתחת, ומה שחסר לי, הדבר היחיד, זה קצת מה שאמרתי גם קודם, זה שנייה איך אנחנו עושים איזה קהילה שגם תומכת אחד בשנייה. עכשיו הייתי בדובאי, יש שם צנת ספיישלטי, לפי דעתי אחד היותר מפותחות בעולם, ואתה רואה שבתי קלייה או קופי שופס כאלה שמתחרים אחד בשני, הם נמצאים באירועים שכל אחד עושה, והם תומכים אחד בשני, והוא הולך לזה, והם כאילו בסוף יושבים כמעט באותו רחוב, ולשניהם יש פנמה גיישה הכי מטורפת, אבל בסוף הם כאילו, הם שם, הם נוכחים אחד אצל השני, והם לומדים אחד מהשני, והם מדברים אחד עם השני, ואני חושב שזה משהו שאנחנו צריכים ביחד כקהילה שנייה לבנות, בשביל לתמוך בקהילה הזאת. כלומר, לדעתך המודל הזה של, לא יודע, שאתה ראית בדובאי זה משהו שהוא חיוני כאן? כלומר, אם באמת אנחנו נצליח לגבש את אותה קהילה ולהעצים אותה ולחשוף אותה ליותר סגנונות של קפה וסוגי הכנה וידע של קפה, אז זה דבר שהוא אפילו יתפתח ויתקדם יותר? חד משמעית. אני חושב שבסוף כולם ירוויחו מזה. ממש מהקפה המסחרי ששותים בתחנת דלק עד לקפה ספיישלטי הכי היי-אד, בסוף כל התעשייה תרוויח מזה. מה האלמנטים אני רוצה ככה שאלה אישית, אוקיי? אולי לפני שנגיע לפינה שלנו של השוט אספרשו, שאלה אישית, מה הם האלמנטים שגורמים לך להעריך קפה כאיכותי יותר? בדיוק בהקשרים האלה, כי הרבה פעמים בקהילת קפה ובקהילות שהן מאוד כזה, אתה יודע, פלצניות נגיד את זה ככה, שמאוד מאוד חשוב להם קפה שיהיה בזן מסוים, בעיבוד מסוים. כן. האם איכותי יותר לטעמך אומר טעים יותר, האם איכותי יותר אומר, כמו שאמר, ציון גבוה יותר, כנראה שלא אולי, אבל איך אתה רואה את זה? אני אוהב לטעום קפה בבליינד קאפינג. אני אוהב לטעום קפה בלי לדעת. שאתה לא רואה מה הקפה. אני אוהב לטעום קפה, כשאני עושה קאפינג לדברים שאני רוצה לקנות, אני מבקש מהבחורה שעובדת איתי עם בברלי, אני אומר לה, בברלי, את כאילו מחביאה עכשיו את כל השקיות, אנחנו מספרים את זה 1, 2, 3, 4, אני לא רוצה לדעת מה אני טועה. כי אין מה לעשות, המוח שלנו בנוי בשיטה, שאם אני יודע שזה גיישה מאלדיביזיו בקולומביה, אז כבר, כאילו, אני כבר מרגיש את הפלורל נוטס לפני שאני טועם את הקפה. ולכן, השיטה שאני עושה זה באמת לטעום קפה בבליינד טייסט, בבליינד קאפינג, ואז לנסות להיות כמה שיותר כאילו אמיתי עם מה שאני טועם, ורק בסוף לראות מה יש לי על השולחן, והרבה פעמים
תנסו את זה בבית, זה לא הקפה שאתם חושבים שהוא הכי טוב על השולחן. ואני אומר את זה, תנסו את זה בבית, כי אני לפעמים רואה שאנשים באמת, כאילו, מתעסקים מלא בסיפור ובשם ובוורייטי של הקפה והזן, ואיפה בעיבוד ואיפה שהוא הגיע, אבל תעצרו שנייה, תיקחו את הקפה הכי, כאילו, בהכי בסיסי שלו, קחו אותו בבליינד קאפינג ליד עוד כמה דברים, ותנסו ליהנות מהחוויה. אני נחשפתי לזה, אני מספר את זה פעם שנייה פה, המשחק קפה של לידרבורד, חבר'ה קנדים שהם באמת שלחו אחת לריבון, 10 סוגי קפה, ובאמת היית צריך לטעום אותם ולדרג, וכמובן לכתוב מאיפה הם וכדומה, אבל אחר כך גם לראות מה אתה יותר אוהב, התוצאות והתשובות אחר כך שגילינו מה שתינו באמת היו מאוד מפתיעות. זה שונה במה שאתה חושב שאתה אוהב, ואני תמיד מספר את זה, אבל נראה לי הקפה הכי טוב ששתיתי בשנתיים האחרונות, זה היה קפה מסחרי שקניתי בכמה קונטיינרים מקניה. וואלה. כאילו זה היה קפה שטוף, קניה קלאסי, בבליינד קאפינג. שבטח גם לא מדורג, או שהוא כן היה מדורג. זה היה קפה מסחרי בסביבות ה-82-83 דירוג, לפי דעתי. אבל הוא היה על שולחן קאפינג עם מלא זנים סופר מיוחדים, מכל מיני חוות סופר מפורסמות, וזה היה הקפה הכי טעים שטעמתי, באמת. כאילו, ואני תמיד מספר את הסיפור בשביל שאנשים שנייה יבינו, שכאילו צריך שנייה לעצור, לעשות דברים בהכי כאילו פשוט שזה, בליינד קאפינג, בלי לראות, בלי לחשוב דעות קדומות על קפה. בדיוק, ואז באמת תראו איזה קפה אתם אוהבים. ותראו באמת, כאילו באתם ומרגישים, כי בסוף אין מה לעשות, יש השפעה מאוד גדולה על הסיפור והחווה והחקלאי ומה שמספרים מסביב על הטעם של הזן הספציפי שאנחנו תואמים. ועכשיו שהייתי בדוביי טעמתי קפה בבליינד קאפינג, ואני אומר לחקלאי מקולומביה, אני אומר לו, יש איזה טעם של עוגת גבינה עם תותים. גדול. והוא מתחיל לצחוק ואני לא מבין את הקטע. ואז יצא שזה משהו אקספרימנטלי שהוא עשה התססה עם חלב במקום מים. הוא שם חלב, זה כבר העניין של כשרות עכשיו, אבל הוא שם חלב במקום מים, ועשה פרמנטציה של סטרוברי אינפיוזד. באיזה שלב? בשלב של הפרי. של הפרי? וקיבלנו שם טעמים הזויים, כן? אז אם הייתי יודע מההתחלה שהוא עשה את הפרמנטציה עם חלב ותותים וכל מיני כאלה, זה לא הייתה אותה חוויה. כן. כי אתה פתאום טועם משהו, וזה היה פעם ראשונה שטועם דבר כזה, היה לזה מרקם ממש, כאילו אתה אוכל את הקפה, אתה לא שותה אותו. ולכן אני אומר, העניין של הבליינד קאפינג, זה משהו שאנשים צריכים לעשות יותר בבית, כי זה באמת נותן להם, כי זה פותח להם על עולמות, כאילו הרבה יותר רחבים, על מה זה קפה. טוב, אז מומלץ ותנסו. כן. טוב, אז הגענו לפינה שלנו, יש לנו פינה שאנחנו עושים עם כל אורח כאן, אורח ואורחת, שנקראת שוט אספרסו, זה שאלות מהירות. יאללה. ופשוט תגיד לנו, בדרך כלל שאלות של העדפה, אבל אתה יודע, תזרום עם זה. טוב, נתחיל? יאללה. אספרסו או פילטר? פילטר. פילטר או קפה שחור? תלוי באיזה שעה. שטוף או נטורל? שטוף. אנארובי או אינפיוזד? אינפיוזד. מה יותר משמעותי בעיניך, טרואר או העיבוד? שניהם. קלייה בהירה או קלייה כהה? בינונית. קלייה מקולומביה או קפה, כאילו קפה מקולומביה או קפה מאתיופיה? קולומביה. קולומביה, באמת? בשבילי זה קולומביה. חווה קטנה או קואופרטיב גדול? קואופרטיב גדול. בורבון או טיפיקה? בורבון. זנים מסורתיים, הרלום כזה או זנים חדשים? זנים חדשים. חמיצות או מרירות? חמיצות. חמיצות לקטית או ציטרית? ציטרית. גוף קל או גוף כבד? גוף בינוני. אתה הולך לבינוני היום. כן. קלאריטי או תחושת פה, גוף? קלאריטי, חד משמעית. קפה מאוזן והרמוני או פאנקי ומפתיע? מאוזן כל הדרך. קפה מורכב או נקי? נקי. מכונת מנוף, לבר או E61? מנוף. סכינים שטוחות או קוניות? זה כבר דיון שאפשר לעשות על זה פודקאסט. תלוי לאיזה צורך. תלוי לאיזה צורך. V60 או קליטה? כאילו דריפר קוני או שטוח? מה אתה יותר אוהב? V60. V60? כן. וכוס אתה אוהב מזכוכית או מקרמיקה? זכוכית.
זכוכית. טוב, עד כאן 20 השאלות, אבל אני רוצה לשאול אותך, לא, זה מעניין בהקשר של סכינים שטוחות וקוניות, אמרת לאיזה שימוש, נכון? כן. מה אתה מתכוון? מה העדפות שלך? כאילו בסוף באספרסו יש איזשהו, כאילו אני חושב באספרסו קוניות יש להם משמעות קצת שונה, והם נותנים כזה גוף קצת שונה, והשיטת תחינה נותנת כל מיני פרופילים שונים. בסכינים שטוחים אתה מקבל יותר תחינה שהיא קונסיסטנטית, אז אתה יכול גם בפילטר, זה הרבה יותר נכון. בקפה טורקי אתה בכלל צריך שיטת תחינה שונה לגמרי, כי השיטת תחינה הכי טובה לקפה שהוא ערבי או טורקי דק זה כבר רולים, ששם אתה מקבל דיסטריביושן שונה לגמרי, שזה בעצם מתחינות ענקיות כאלה, שיש 3 שלבים של 2 רולים כאלה שמסתובבים, והרולים האלה אתה משחק כאילו במרווח ביניהם, ואתה עושה קרק, אתה שובר קודם אתה מתחיל בגס, אחרי זה ביותר דק, ואז בשלישי אתה עושה את הפיניש להכי דק שאתה רוצה. ושם אתה מקבל דיסטריביושן של כמה דק וכמה עבה, ואתה באמת יכול לשחק בדיסטריביושן הזה, שיהיה לך איזה משהו שהוא מנרמל את האירוע. ולמה זה עדיף דווקא בשיטה התחנה הזאת? ובשיטה הזאת, קודם כל הקפה בגלל איך שהוא נראה, חלקיק איך שהוא נראה, הקפה שוקע הרבה יותר מהר. הוא גם ממצא את הקפה בשיטה שהיא קצת יותר שונה. מניסיונות שעשיתי עם כל השיטות תחינה אפשריות, אני חושב שזו השיטה הכי טובה שאפשר לעשות. פשוט זה... אפשר לדמות אותה דרך אגב בבית? זה טכנולוגיה מאוד מאוד יקרה. נכון, אין את זה, בדיוק, אין את זה לא נראה לי שיש איזה מתחינה ביתית, או אפילו מסחרית קטנה לבית קפה שעושה את זה. יהיה מעניין אגב לחקור דבר כזה, אז כן. טוב, לסיום, יש איזושהי המלצה, גם מהניסיון שלך וגם מכל מה שעברת מהביקורים שלך בחוות, המלצה שאתה יכול לתת באמת לאנשים, אוקיי, או בבית, או שהם גם חובבי קפה. המלצה זה שתמיד להיות סקרנים, תמיד לעשות דברים חדשים, לא להגיד אני יודע, כי יש לנו לפעמים את העניין שאנחנו קוראים מלא, הרבה באינסטגרם, ביוטיוב, לומדים מלא, ואז אנחנו חושבים שאנחנו מבינים הכי הרבה בקפה. זה פשוט עולם שאתה אף פעם לא מבין. זה כל הזמן דברים חדשים, דברים שמשתנים. וכל הזמן חידושים, גם נכון? כל הזמן. ולכן אני חושב שלהישאר סקרן בעניין הזה מאוד חשוב, ולתת צ'אנס לקולים מקומיים. אני חושב שזה מאוד חשוב. בסוף לתמוך בקהילה שכולה פה קפה, זה משהו שייתן ויעזור לכולנו. ויש פה אנשים מקסימים שעושים עבודה מדהימה. וצריך באמת לתת להם את הצ'אנס הזה בשביל שהם גם ימשיכו להביא את הדברים המיוחדים, את העיבודים המיוחדים ואת הקליעות הטובות. במה היית משקיע את הזמן? כי אתה יודע, הרבה פעמים בקהילות מהסוג הזה של ספיישלטי וקפה הגל השלישי וכדומה, מתעסקים המון בלהוציא קפה מאוד מאוד מסוים, וזה אתה יכול כמובן גם לבזבז המון קפה, אבל גם להתעכב על זה. אז במה אתה היית ממליץ להשקיע יותר את הזמן? אני הייתי משקיע את הזמן במה שאמרתי, לטעום כמה שיותר קפה, להיחשף כמה שיותר ובצורה עיוורת, נכון? להיחשף כמה שיותר לקפה מכל העולם, מכל מיני שיטות, מכל מיני עיבודים, מכל מיני חוות שונות, כי זה באמת מה שפותח לך בסוף את העולם הזה של המסע הזה בקפה. וואי, ראד. היה סופר מעניין. תודה רבה שהיית איתנו, שבאת לכאן. טוב, אתם האזנתם לפודקאסט, שזה פודקאסט רעיונות עם הדמויות הבולטות בתעשיית קפה הספיישלטי הישראלית. אתם מוזמנים להמשיך לשתף אותנו עם אוהבי קפה, להצטרף גם לקהילה שלנו בפייסבוק, אוהבי קפה הגל השלישי, וגם כמו שאמרת, לקהילות שונות, לא משנה איזה קהילה, אבל באמת תקימו קהילה, תתחברו לקהילה, זה אולי באמת אחד מהתחומים שהכי אפשר לדבר עליו, ולדבר עליו כל הזמן ועם הרבה אנשים, כי רק ככה לומדים יותר, נכון? ורק ככה מתקדמים יותר. וטוב, וכמה כיף גם לשמוע שמקימים פה אקדמיה לקפה, שבאמת יהיה אפשר ללמוד באופן מקצועי, שאני מניח שנכון, זה מיועד לא רק לאנשי מקצוע, אלא גם לחובבים, נכון? וגם לאנשים שרוצים שנייה להיחשף לעולמות האלה. טוב, אז תודה רבה ראד, אני הייתי מושיק גולדברג, ונתראה בפרק הבא. תודה רבה לך.